שלום לכם, שנה טובה, ברוכים הבאים למהדורה נוספת של מכבי חיפה TV בשיתוף האתר חיפה חיפה. בשני התארחה מכבי חיפה בבלומפילד למשחק העונה הראשון מול מכבי תל אביב, הנה התקציר. עם 14,562 צופים ביציעי בלומפילד ואווירה מחשמלת יצא המשחק לדרך. כבר בדקה השלישית טוויה ממש שהיה קרוב להבקיע, טעות טיפשית של ניבלדו שבעת ברשלנות אחורה, הביא את הכדור לאויה ממשה שמול השער גלגל החוצה. קח את זה, המשה עוברת חיימו בזווית קשה, חוצה! מצב ראשון למכבי חיפה, אויה ממשה כמעט עושה מזווית חדה 1-0, הוא מקפיץ כאן למרות שהכדור לא נכנס. דקה חמישית, הגבעה מצד ימין של האריס מדוניאנין מצא את ראשו של שירן יעיני שלא היה מכוסה ונגח כדור שלא השאיר סיכוי לשרנו וצהובים ביתרון מפתיע. יצחקי, לכדור של מדוניאנין! בדקה 27 קיבלנו את אחד המהלכים היפים במשחק. קטן הרים כדור מצד ימין, חיימוב יצא רע מאוד ומשום מה לא הרחיק את הכדור. אייל גולסה שהרוויח את הכדור היטל בעומר ורד, נע בחופשיות בתוך הרחבה ושולח פצצה לרשת של חיימוב. 1-1 בבלומפילד. גולסו של גולסה! 1-1! תגיד לי, יכול להיות שבמקום את הלבוד יותר עצרו? בדקה 30 יכלה חיפה לעלות ליתרון של 2-1, עידן ורד חדר לרחבה אבל בעת כדור חלש שחיימו בצר. דקה 40 גולסה שוב פורץ לרחבה, משחרר כדור חזק ברגל שמאל. חיימוב הצליח תחילה רק להדוף, אך מיד תיקן ותפס את הכדור בשתי ידיו. בדקה 62 שוב הזדמנות מצוינת של מכבי חיפה לעלות ליתרון לאחר ערבוביה ברחבה, מצא עצמו אייל משום מול שער חשוף, אך הוא בעט על רגלו של יואב זיו ופספס הזדמנות גדולה להשלים מהפך. דקה מאוחר יותר עוד החמצה גדולה, יניב קטן קיבל מסירה טובה מגולסה, פרץ ברחבה, אך בעט כדור גרוע מעל השער של חיימוב. 1-1 זאת גם תוצאת הסיום, לאחר המשחק הצביעו מענה באצטדיון בלומפילד. הדבר הבא מיועד לכל גולשי הפייסבוק שביניכם. שימו לב לאפליקציה החדשה שכבר נמצאת בדף הפייסבוק של מכבי חיפה, המאפשרת לכם לשתף עם חבריכם את מקום מושבכם ואת הגעתכם למשחק, וכמו כן גם לרכוש כרטיסים דרך האפליקציה. האפליקציה כרגע תומכת במכירת כרטיסים למשחק בליגה האירופית נגד סטיהו בוקרסט, ובהמשך תתמוך במכירת כרטיסים למשחקים נוספים. זוכרים שחילקנו לכם זוג כרטיסים למשחק בליגה האירופית נגד אייקל ארנקה? איך אפשר לשכוח? עכשיו זה קורה שוב. הפעם למשחק הבית נגד סטיהו בוקרסט שיערך ביום חמישי, ה-20/10 בשעה 7:05 בקריית אליעזר. אם אתם רוצים לקבל מאיתנו זוג כרטיסים במתנה למשחק הזה, כל שעליכם לעשות הוא להיות חדים, מהירים, ולכתוב לנו בדף הפייסבוק של מכבי חיפה מי השחקן שמופיע כרגע בתמונה. זיהיתם? מיד אחרי שתסיימו לצפות במהדורה, כנסו לדף הפייסבוק שלנו ורשמו את התשובה. אנחנו מסיימים עוד מהדורה של מכבי חיפה TV ומזכירים לכם כי השבוע לא יתקיים מחזור ליגה בעקבות יום הכיפורים. שיהיה לכם צום קל, שבוע טוב ולהתראות במהדורה הבאה.